רק שתדעו שאני מעלה את זה לפייסבוק. עדי, הנה. סגרו את הדלת. אני מעלה את זה לפייסבוק. ימה. חודדה! לא יכול לישון. בוא נשיר שירים של U9. שיר אחר. חודדה! זו דרכה של U9. עוד דקה שאתה איפה נהיה רות? מה נפרק עליהם? תעשי זום רע. בוא. כמו רובה. פסילה אחי, פסילה. לא מצחיק, נרדיה. שיר אחר. ביצים וגילמון, ביצים וגילמון ושיגעון. אני יושב לי בצד. איזה שירים. נכון, הכי יפים. הייתם מתים לכאלה שיר. אתם לא מבינים שאני עושה וידאו וזה עולה לפייסבוק. דור. ראיתי... זו ספרי את זה. דור. לא, עכשיו שתנו סטורות, בואי. טוב, בואי נשמח לנו. עכשיו. ואז אין מי שיצלם. איפה יפה על סף, אה? תראו את האחוות הכי בזאת. כמו שסגרת עליו את הדלת? זה כשיש חלון. עכשיו אמא שלי דיברה. ודיברת עליו, נכון? לא דיברתי עליו, דיברתי על האח שלו, אמרתי יו אח שלו. אני לא סובבת, דיברתי עם אמא שלי, אח שלו והוא דומי. תקשיב, לא ידעתי זה אח שלו, אני רק גיליתי שאח שלו זה ילד שקוראים לו יפתח ואני לא אוהבת אותו. יו, איזה פרק. אני ואמא שלי לא לפייסבוק, תקשיב. תראי, זה הסתם. מתחילים לספר, לא, באמת סגרי. אז אל תספרו דברים. נו, תסגרי, נעלה אחרי זה. נו, עכשיו אתה לשמוע שירים. הנה, אני אחראי לשיר. לא, שירים ל-U9. שירים ל-U9. תמציאו שיר לזה. U9. אבל שאול לא... הלאה. אני זה על הטימון אתם מוכנים להפסיק לישון? זונה. רגע, משנה את זה במקום להפסיק ככה. יד על כל הפנים. תפסיקי כבר. אני מרגיש מתבגר. בואי לעשות, יק נעים. תפסיקו למצוץ. קורבן, אתה הזה שלי, תתקדם קדימה עם הראש. שוב. כן, טוב, אני זורקת בכלום ככה. כל שהיא זורקת הראש. זה עולה לפייסבוק, רק שתדעו. מה זה, איזה 20 דקות, מה עולה לפייסבוק? אי אפשר 20, אסור יותר מ-20 דקות. איזה 20 דקות? זה בדיוק 4 דקות. טוב, נראה לי עובד כאילו עכשיו לישון בשנת ה... מה אתה עומד לסתום? בוא נלך לישון, איזה שירים בטלפון? האלה? התחלתי, איזה? אתם מוכנים להפסיק עם המוזיקה ברקע? המוזיקה המהממת ברקע. זה מדהים, מה אתם עושים? מה שרתם בטיול שנתי? מסיבה, מסיבה, סמך סבבה, ויוד זה יופי לבש ברוך הבא, היי אתה, בוא למסיבה, בוא למסיבה, בוא למסיבה, בוא למסיבה. ואז היה עוד שיר. ואיזה עוד שיר? יוד
איפה הכפיים שלכם בבקשה? הנה. רחלי. את. קורא לי בשמי. זהו, שם עולמי. קראתי מסתם פת ברחוב. היי ביום. אני הולכת משם. מאיה, איפה מאיה? איפה מאיה? איפה מאיה? מאיה. אם זאת לא מאיה. היי, עמי! אני עשיתי את זה. שכל פעם חזור. איזה עוד שירים? אני קורא לי ביש. רוצים אותך בטלפון. אם זה לא דור, זה לא בחשבון. היי דור, זה קורא לי בשמי. מה שלומך דור? זהו שם עולם. רוצים אותך בטלפון. אם זה לא שאול, זה לא בא בחשבון. היי שאול. היי שאול. סקירה. רוצים אני בשירותים. אותך בטלפון. היי קורן! היי קורן. שם עולמי. רוצים אותך בטלפון. היי מאיה. אני? מי קורא לי בשמי? היי מאיה! רוצים אותך. זהו שם עולמי. היא מצחיקה. אוי, גם לי בא. איך עשית את זה? מה אתם עושות? איזה כוסים. הנה, גרפס יש לך. דורה. זוכרים ששרנו את דורה? הנה דורה. זה הציצון של דורה. קדימה דורה. כן. דורה נהדרת. לא, זה המזדיינת. ושלי ושל דורה מזדיינת. ועכשיו? דורה. ישמע השמיים, את מעיפה אותי, פורסת הכנפיים. ומחזיקה אותי הגענו מדורה לזה. כל כך חמה שנשרפות לי העיניים. ישמע השמיים, אני לא מוותר, פורסת הכנפיים, אני רוצה יותר, כל כך חמה שנשרפות לי העיניים. טוב, בוא נשאיר לא יכול לישון. לא יכול. תשמעו משהו. ספיידר פיג, איך אני אוהב את זה? למה זה? זה מהסרט של סימפסון. מה זה? כן, ספיידר פיג. That's what it is, ספיידר פיג. וואי, איזה שיר גדול זה. תביא רגע את הטלפון שלך, אמיר. בטוח אמיר שם מפיק. מה אתה רוצה? טוב, אני מפסיקה מרוב שעמום. כן, זה מסתם מי שם. יראה את זה? אתם לא עושים את זה יפה. יאללה, בואו נעשה משהו יפה. בואו נעשה משהו מעניין. מה נשאיר? אז זה עולה לפייסבוק היום. אמת, בואו בתוך חובה. מה זה פה באח הגדול? בואנה, ראיתם את... איילה וסע. איזה נשיקה? איך הוא אמר לפני זה? אני מתגעגע לחברה שלי בבית. כן, בוא'נה, אם נרדיה ישן. נרדיה נרדם. טנק ופורץ לבית נרדיה ישן. אני מצלמת נרדם. אותו. הוא באמת אימץ את העניין של הניסוי. מה זה, הוא מת? נרדיה ישן. הוא גם נרדם. ליאור רייס פה? שנת חורף עברה מהר. איפה האיתוש? קודם דיבר על... כן. מה זה, של אמינם? לא. נו, אתם משעממים? זה כיתה פשוט משעממת. ספרו משהו. כולם פה בגלל זה. תראי את רחלי. צריך את האית. איפה האית? ככה. שמישהו יתקשר לאית ויגיד לו לבוא. טוב, אני יוצרת את זה מרוב שעמום. מה שבת, היא מושקעת? תגידי ביי ביי. כולם להגיד... רחלי תעשי לי... ברק תעשה אית. רוצים לראות את הצבעה שלי ושל סער? לא, תגיד... כולם יגידו ביי ביי. ואז אני אעצור את זה. ביי ביי. והביי ביי שלי. ביחד, 3, 2, 1 ו... ביי ביי. צלמו גם אותי. הנה, אני מצלמת מלמעלה. בואו לכאן כולם להתרכז. 3, 4 ו...